הנושא של כל הוועדות, אין איזה שינויים מיוד מתחדות. הוספת ארבע ועדות לכנסת, זה, אני לא יודע אין מה השלכות. אין ארבע ועדות, שתיים. רגע, שניים, לא ארבע. אני לא יודע מה העלות הכספית או לא העלות הכספית, אבל זה לא זה. אני רוצה להגיד לך שזה מיותר. אנחנו מתנגדים לזה לא בגלל שלא חשוב חלילה לטפל בניצולי השואה. הכנסת חייבת לטפל בניצולי השואה, ואתה יודע מה, יש לנו כלים לטפל בהם, ואנחנו לא מספיק מטפלים בהם. אז אולי נמנה את שם הוועדות. אחת זה לניצולי שואה, והוועדה השנייה לצדק חלוקתי. שזה נושא שהיום הוא על אין בדוחה. שום סיבה שהכנסת לא תטפל בכנסת, בצדק חלוקתי ובניצולי שואה בכלים שיש לה. הוועדות הללו נועדו בעצם ליצור ג'ובים לעוד ח"כים שכנראה לא מספיק להם להיות מחוקק במדינת ישראל, אחד מ-120 האלה שיושבים בסנהדרין של עם ישראל, והם רוצים תפקיד. עכשיו, אני יודע, אגב, בניגוד אלינו, שאנחנו עוד יש לנו כך וכך ועדות, לח"כים שלהם, הם לא מופיעים בוועדות ובצדק, הם פשוט לא יכולים להתפצל לשניים ולשלושה. יש להם שניים ושלושה ועדות, שניים ושלוש ועדות באותו זמן. הם לא מופיעים, לא ממלאים את חובם, באים ומצביעים ברגע האחרון. לא מופיעים, גם החבר'ה שלהם לא מופיעים. אתה יודע מה, אם היית מציע לצמצם ועדות, הייתי אומר לך שאתה עושה דבר גדול. אולי תצמצם ועדות. אולי תדאג שהח"כים ישקיעו יותר בוועדות. אומר לך חבר הכנסת חיליק בר, אתם לא באים, אתם לא מספיקים, אז הוא אומר גם אתם לא באים, אז מה זה אומר? לא, שלא יגיד רק הליכוד. אגב, לפעמים מאותה סיבה. לפעמים מאותה סיבה. אז היא אז מקבלים משכורת. יש תוספות, יש לא ראש ועדה. אני מדבר על הטייטלים, אני לא מדבר על הג'ובים של טייטלים. עכשיו אני אומר, נכון. אגב, יש גם תוספת שכר. אני אומר, נכון, זה פותר לי אכן בעיה פוליטית מסוימת. אני לא אומר שלא, לא מכחיש גם. אבל אני לא פותר בעיות פוליטיות אם אני לא מאמין גם במה שאני נותן. אני חושב, ומההתחלה חשבתי כך, היום כדי לקדם נושא בכנסת ובכלל בציבור, עדיף להקים ועדה שמריצה את העניין. אנחנו רואים את זה בשקיפות, רואים את זה בנושא של שדולות. סמים, רגע, השדולות לא מתפקדות כמו שוועדות מתפקדות. אז תחזק את השדולות, יש לך, אומר, אבל יש אומר, לך מכשיר. זה לא המצב, מה אני רוצה? אני אומר לך שאם היום הנושא של צדק חלוטין מקבל שעה בחודשיים בוועדת הפנים נגיד, או ועדת החינוך, זה לא מספיק כדי לקדם את הנושא, זה נושא שעולה על הפרק היום, על המדוכה כבר שנה. אז תחלק את הזמן שלהם לעוד ועדה, תחלק את הזמן שלהם לעוד ועדה. שציבורית זה בסדר גמור, והעלות הכספית מאוד נמוכה. אתה שאלת את הציבור, אבל אני רוצה לעשות עוד שינוי. מה זה ציבורית זה בסדר גמור? אני אומר לך שהעם הזאת, שבאמת כבר לקהל עכשיו, מההתנהלות הזאת, אני מוכן. אתם, מפלגת העבודה, כל הזמן מתנגדת, וכששמים על השולחן את החלוקה, אני מתנגד לשתף פעולה עם הדבר הזה. אז אל תקבלו את זה. אתם כל הזמן אומרים את זה הולכים. אני חושב שזו טעות. ויושב פה גם בהגינותו יו"ר הקואליציה ואומר אני לא מכחיש, זה גם פותר לי בעיות פוליטיות, וזה מתחיל ונגמר בבעלות פוליטיות. אבל אני הולך לעשות עוד שינויים, וזה אני צריך, זה אני, ואני רוצה לראות שחיליק, ואני רוצה לבקש מחיליק לתמוך בזה. אני פה צריך לשבת עם יושב ראש הכנסת. על העניין הזה שאנשים לא באים לוועדות, זה לא בגלל שהם לא רוצים לבוא, זה בגלל שהוועדות כולם מתכנסות באותו זמן, היורים לא מתאמים אף חק מועד, הם קובעים לעצמם מה המועד שהם רוצים, ואז הם עוד שתי ועדות. אני רוצה, אז זה לא ועדות שעובדות יום יום, אני רוצה, אני רוצה להוסיף את יום חמישי כיום עבודה של ועדות, לחייב ועדות לעבוד לא יותר מיומיים, על מנת שביומיים האלה, אם אני חבר בשתיים, שלושה ועדות, יש לי ביומיים האלה את הוועדה הזאת, ביומיים האחרים את הוועדה היא, ואז אני יכול להופיע לוועדות בצורה רצינית, ולא כמו שסיפור היום, שיש לי את כל הוועדות ביחד. הבעיה המינתית היא טכנית, זה בדיוק הבעיה, ואתה יודע את זה. אם אנחנו, למה אתם מתנגדים להוסיף יום? בוא נוסיף עוד יום. אני אתן לך את התשובה, למה זה לא יעבוד. אז אם זה יהיה מצב, לא זה מצחיק הוספת ועדות. לא, אני אגיד לך למה. לא, לא משנה, אבל יש לזה גם השלכה. אני אגיד לך למה זה לא יעבוד. במיוחד בליכוד ובמפלגת העבודה, מפלגות שיש להם פריימריז, ימי חמישי, זה ימים של סיורים. אנחנו פונים לחברי כנסת לא פעם ולא פעמיים. אז הנה, אני מביא את הצעה, זאת אומרת שאני בליכוד. אז יגידו שהוועדות לא עושות סיורים, כמו שוועדת חוץ וביטחון שאני חבר בה, עושה סיורים בארץ. אין לוועדות הרבה סיורים. אז מה, אולי אתה תוסיף ימים לשבוע? לא, אתה עושה סיורים בימי שישי, אני יכול לעשות, למה? דוד, לא צריך, תפתור את הפוליטיקה של הליכוד, תאמין לי, זה לא קשור לפוליטיקה של... אל תוסיף ועדות, זה קשור לעניין שחברי כנסת עובדים שלושה ימים, יעבדו גם ביום חמישי, יהיה יותר זמן לוועדות, יותר פריסה רצינית. אבל גם בלי שתי הוועדות האלה לא פעילים בוועדות, דוד. ואז לא יהיה מצב שחברים לא יבואו. ואני אומר, אתה מתקן דבר אחד טוב ועושה דבר אחד רע, תוסיף את היום הזה. אז רגע, אני רוצה ללכת איתך עוד צעד אחד. בתוספת של הוועדות יש לזה גם צד חיובי, אמרתי מה הצד החיובי. לקחת נושאים חשובים ולהעלות. אז אני רוצה
יודע כמה נושאים חשובים יש? שעה בחודשיים שלושה, אין להם זמן. ועדת הפנים יש לה מיליון נושאים, ועדת הרווחה מיליון נושאים. היא לא מסוגלת לקחת נושא ולהריץ אותו כמו שצריך. ואז יהיה יושב ראש וח"כים, לא יהיה להם זמן לבוא לוועדה הזאת, אז אתה רוצה שרק יושב ראש יגידו, המחוקק אבל לכאורה הגיעו ח"כים, אבל הח"כים האלה לא יכולים להגיע לוועדה. אתה רואה ועדות שהיום יושב לבד, מי בעד מי נגד, מצביע לבד. מעט מאוד דיונים, מעט מאוד דיונים. היום באתי לוועדת הכספים, היו 20 ח"כים. בסדר, כי יש נושא של זה, אבל כשיש נושאים, מדברים על מיליונים אגב, מדברים על מיליונים, גם בוועדת הכספים, בוועדת הכלכלה וכו', לפעמים אני רואה ח"כ יושב עם יור, לפעמים יור לבד, וזה בגלל שח"כים אחרים או לא באים, או הולכים לוועדות אחרות. אם הנושא מעניין, באים הרבה, אתה יודע. אבל לא כל, יש נושאים שהם חשובים והם מורכבים, אני לא רוצה להגיד לא מעניינים, אבל מורכבים יותר. אבל יש לך כלים הרי לשלול מחברי כנסת שכר, להטיל עליהם סנקציות. לא, אבל אני אומרת, כאילו, אתה אומר הם יבואו אז גם ביום חמישי, אתה תיצור לעצמך עוד בעיה. לא, אני מנסה להסביר, הבעיה, ועדות לא מתכנסות בימי חמישי. עכשיו, הוועדות הם ביחד. למשל, ועדת הפנים מתכנסת ב-10 בבוקר ביום שני, וועדת הרווחה ב-10 בבוקר ביום שני. אז אני לא יכול ללכת לשתיהם באותה שעה. אז אני הולך לאחד שכן מעניין אותי, הנושא מעניין אותי. אם אני פורס את זה ומצמצם את שעות הפעילות, זאת אומרת, אני אומר לוועדת הפנים, את יכולה להתכנס שני שלישי, וועדת הרווחה רביעי חמישי, ואם אני חבר בשתי הוועדות, אני יכול להופיע. היום אני לא יכול להופיע אם הם מתכנסים באותה שעה, שניהם בשני נושאים שונים. צריך לעשות רפורמה רצינית, אבל זה לא קשור בכלל לנושא הוועדות. אני אומר, ועדות קטנות, שזה ועדות לא סטטוטוריות, כן. הנושאים חשובים, הם מקדמים את הנושא הרבה יותר טוב בוועדה. קיבלת אישור מיושב ראש הכנסת, כי הוא אומר, אני אאשר ועדה אד הוק, למשל אתה רוצה לטיפול בניצולי שואה, לא עד סוף הקדנציה. כלומר, תגדיל לך פרק זמן שבו אתה פותר את העניין הזה, חצי שנה, שנה, שמונה חודשים. לא, אפשר גם להקים, כמו בוועדת חוץ וביטחון, אפשר להקים תת ועדה. אפשר תת ועדה. אני רוצה להגיד לך שבעבר זה פותח בעיות פוליטיות ונחליט אם אנחנו מסכימים או לא. אבל מה זה שייך? זה פותר לי בעיה, ומצד שני זה גם חשוב. זה לא כל דבר שהוא פוליטי הוא לא חשוב. אתה יודע שבמקרה פוליטי ולא חשוב. אבל אני מציע לכם לא לקחת. אני מסכים איתך. תביאו החלטת סיעה שאתם מבטרים. המחנה הציוני לא צריך שתף פעולה עם הגדלת הוועדות הללו. תבטאו, תוכיחו את זה. אני, תלוי בי, אני מבטר. מה זה תלוי בי? הנה, אתה יושב-ראש סיעת מזכ"ל העבודה. אגב, בישיבת סיעה האחרונה אמרנו שאנחנו נגד הדבר הזה. אני כבר הודיעו לי שאתם לוקחים. נגד הדבר הזה. יואל חסון, נכון? לא, לא יודע. יש אצלם בעיה אחרת שהם לא רוצים את הנושא של ניצולי השואה. יש קצת בעיה, זה יכול, אני לא קובע להם מה יהיה הנושא. לא יודע מאיפה הוא מביא את הנתונים, דוד, לא יודע מאיפה הוא מביא את הנתונים. אני לא רוצה להגיד מי אמר לי, אבל אמרו לי. היה ישיבת ועדת סיעה לדבר הזה, שהחלטנו להתנגד נחרצות, לא לקבל ולא לקחת ולא כלום, לתוספת של ועדות בכנסת. ישיבת סיעה מיום שני. אז אל תקרו, הנה אני אומר לך, הנה פה אני שם לך לשולחן עדיקה. אז לא צריך את הוועדה הזאת. אז אולי נקים ועדה אחת. אז אם תקימו ועדה אחת, זאת אומרת שלא צריך שתיים. לא, אם הם לא רוצים. אז אם צריך, אני מחויב לחלק את הוועדות לאופוזיציה גם כן. אם הם לא רוצים, כבד את זה. לא, הם לא רוצים. כי צריך או שצריך? אני טוען שצריך. הורדתי, כי אני מנסה לעשות זה בתיאום עם היו"ר. אני חושב שארבעה אין בעיה גם כן. מי התפנה לך ועדה בשביל אורן חזן שרצה? לא, אורן חזן לא יכול לקבל ועדה. סיבה פשוטה, שאני הצעתי לאורן חזן ועדה, בתנאי שהוא לא יהיה סגן יושב-ראש כדי לסיים את הריטואל הזה של מה שקרה עם העניין הזה. הוא אמר, אני רוצה את זה, את סגן. וכיוון שהוא רצה סגן, לא שייך. כיוון שהוא רצה, שם באמת רציתי לפתור בעיה, מה אני יכול לעשות? הוא לא רצה, התמודד על הסגן, הפסיד. וזה נגמר האופציה. אז לא הבאת לו את הג'וב הזה, היית רצית על זה לא ג'וב, אנשים מקבלים מסכורת. על פניו אתה לא מקבל ג'וב. רק אל תציירו את זה שמקימים ועדה בגלל שהנושא חשוב, כי יש הרבה נושאים חשובים. לא, הנושא של הצעירים, צעירים וסטודנטים זה מאוד חשוב. הנה אני אומר, אם יושב ראש הכנסת יסכים, אני אקים את הוועדה הזאת. הבעיה שאני צריך לתאם את זה עם יושב ראש הכנסת. כרגע הוא לא רוצה ארבעה, הוא מוכן שתיים, אז אני הולך. אגב, גם הנוהג הזה שמי שעושה קצת בעיות ויוצר פלונטר, אז מקימים לו ועדה, שהוא סוחט כמו אורן חזן, זה גם כן לא חינוך טוב. שמה? רציתי לפתור פלונטר כי הוא עשה חבריות לגמור. רגע, אבל אני רוצה עוד עניין אחד, חבר הכנסת ביטן. זה עניין של הכנסת, בעיה של הכנסת. אני רוצה עוד עניין אחד בקשר הזה. נכון? יושב ראש הכנסת ראובן ריבלין בשעתו התנגד בכלל, רוצה בכלל לעשות רפורמה לצמצום מספר הוועדות על מנה.
מאותם סיבות. כולם חזקים, אני מבצע דברים, לא מדברת. אוקיי, בסדר. עכשיו אולי עוד עניין אחד שנוגע לכספים, אני לא יודעת אם זה חלוקת כספים, תוספת לסיעות. היה דיון בין ראשי הסיעות על כך שיקבלו תוספת, מה שנקרא עידוד פריימרי, זה תמרוץ למפלגות שהן מפלגות דמוקרטיות. היו כמה ניסיון, הדבר ראשון בהתחלה אמרו, רגע, מפלגות שיש להן פריימרי צריכות לקבל תוספת מסוימת. למה מגיע להן פרס? כי יש להן יותר הוצאות, כי הם צריכים להוציא יותר, אז אפשר גם לתת כנס, לא חייבים לתת פרס. אצלכם, אתם יודעים, מה שקשור לליכוד, אז נזק. למה ליכוד? גם אם זה טוב. לא משנה, היא לא מתכוונת אליך. איך אני יכולה להתכוון למישהו אחד כן ומישהו אחד לא? זה עניין דמוקרטי, אנחנו רוצים שכל המפלגות יהיו בהם פריימריז. שיש פריימריז, התלות ביור גם היא פחותה, כי התלות היא בציבור שמוכר. אז איך הגעתם למצב שנותנים תוספת לכל המפלגות, אלה שיש בהם, אלה שאין בהם? שלא לדבר על כאלה, על כאלה שמדירים נשים, שגם הם מקבלים את התמרוץ. אז אני אגיד לך, יש חוק, את מכירה, יש במשפטים חוק עשיית עושר ולא במשפט. זה נהנה וזה לא חסר. מה שקרה במקרה הזה, הציבור חסר, אל תשכח. רגע, אנחנו הגשנו את הבקשה. לנו יש הוצאות ולעבודה יש הוצאות, שאנחנו מתחילים את המערכת בחירות בגירעון מול המפלגות האחרות, כי אנחנו משקיעים בפריימריז, אנחנו 10 מיליון שקל, הם 4 או 5, כי הם יש להם פחות מתפקדים, ופחות מקומות הצבעה. זה דבר שלא היה לדעת. אז יש לנו בהסכם הקיצוני שבנושאים האלה אנחנו צריכים הסכמה פי אחד. אי אפשר לקבל הסכמה. הציע שר האוצר שכולם יקבלו. אני כל כסף? עוד, תקשיב, אני לא שר אוצר. דוד, זה עיוות של רעיון טוב שהיה לך, נכון, ויחד כל עם עוד, עומר. כל עוד, נפלתם לסחטנות. חבר'ה, צריך להגיד לדבר אחר, אנחנו לא פוגעים בכם. אנחנו מוסיפים לאלה שמנהלים חיים דמוקרטיים במפלגה. אתם יכולים להיות מפלגות דיקטטורים, לא תקבלו בונוס. אבל אתה יודע, אז אנחנו נתנגד לזה. אז גם לא היה לנו את הכסף לפריימריס וגם לא יקלו. אבל ממה פחדת? לא הצעת לקחת להם. הצעת להוסיף למי שעורך פריימריז. יתכבדו החרדים, יאיר לפיד לערוך פריימריז, יקבלו גם הם את אותה תוספת. אבל למה התקפלתם? אני אומר כמוך, לא התקפלתי. יש בהסכם הקודציוני סעיף שחייב להיות פה אחד. אם אני לא הייתי מקבל את ההצעה השנייה, אז לא היה כלום. אני רק אעשה סדר למה, מי שלא הבין את הסיפור. אנחנו חותרים לסיום, אז בואו נסגור את הדיון. אז אני מעדיף לקבל את 10 מיליון, שלא יהיה לי גירעון כתוצאה מהפריימריז, אז להם קצת יותר, לא רק כסף קובע. הם עדיין יהיו יותר עשירות ממך. הם עדיין יהיו יותר עשירות ממך. תמיד הם יהיו יותר עשירות. זאת אומרת, את העוול הזה לא תיקנת. אבל עדיין הלכתי לפי חוק עשיית עושר. רק נסגור ונסביר לצופים שלנו שלא הבינו. דוד ביטן רצה להוסיף כסף למפלגות שיש בהן פריימריז, הבית היהודי, מחנה ציוני והליכוד. באו שותפות קואליציות כמו המפלגות זו העמדה שלי, קיבלתי את העמדה כי אני פותר את הבעיה והם... אתה רוצה לחסוך במלונות, אתה מוציא במקומות אחרים יותר. מה אני מדבר עכשיו על הכנסת? אז אם ככה אפשר להגיד את זה על כל דבר, אז בואו לא נעשה כלום, נבטל תקציב המדינה, כי מה שנותנים לזה לא נותנים לזה. טוב, חברי הכנסת, דוד ביטן. אבל אנחנו נפגענו, אנחנו התחלנו את הבחירות ב10 מיליון שקל פחות. רגע, אז אני פרד מכם, חברי הכנסת דוד ביטן וצחי כהן, תודה רבה לשניכם, מילה אחת. אני הוזמנתי לאיידם על צעדת השוויון, אני רק רוצה באמת להגיד, ואני בטוח שדוד ביטן יסכים. במדינה של 550 קילומטר מצפון לדרום, לא צריכה להיות פריפריה, וילד שנולד מרחק שעה או שעה וחצי נסיעה מרמת גן לקריית שמונה או לצפת לאופקים, צריך לקבל שוויון הזדמנויות בחינוך, ברווחה, בתשתיות, בבריאות. במדינה שלנו זה לא קורה. חבל שאנשים צריכים לצעוד ולישון באוהלים, וחבל שראשי ערים עוזבים את המקומות שלהם ועושים את הצעדות האלה, וחבל שאנחנו כמדינה תמיד עושים הכל כשהגב שלנו אל הקיר ומאוחר מדי. קודם כל אני מצדיע גם למיכה ביטון וגם לכל העושים במלאכה של צעדת השוויון. אני מזמין את כולם מחר לאירוע שאני עורך יחד עם השדולה לצדק חלוקתי בכנסת בשעה 4, גם להצדיע להם על הצעייה וגם לבוא לכנסת ישראל, ממשלת ישראל, ולהגיד להם דבר מאוד פשוט, אנחנו לא סין ולא קנדה, מדינה קטנה, שוויון לכולם. אז עכשיו גם תהיה ועדה עם צדק חלוקתי הזה, גם שדולה וגם ועדה, ואז הצדק יגיע. אנחנו נסתפק בדברים האלה, חבר הכנסת חיליק בר, תודה רבה.